שלום, אני עומרי קרן לפידות מהאחים יוגנד בתל אביב, משהו ככל הנראה השידור האחרון מהאחים יוגנד ברחוב סלומון 24, ממש לפני המעבר למעוננו החדש, תכף נדבר גם על זה. השבוע יש לנו חדשות צילום עשירות מאוד במגוון עצום של עדכונים באמת על כמעט כל תחומי הצילום. יש לנו עדשות חדשות ומוזרות ברמה די מרשימה. יש לנו תביעת פטנט בין רד לניקון, שתי חברות שמי חשב שיפגשו איפשהו, לא כל שכן, בבית המשפט. יש לנו עוד שטאפ חדש בין לייקה ופנסוניק שלמעשה משתפות פעולה מראשית העידן הדיגיטלי, ויש לנו הכרזת ענק מפוג'י על שתי עדשות ומצלמה ועוד כמה הכרזות פיתוח מאוד מעניינות. עכשיו, אנחנו נחלק את חדשות הצילום ממש כפי שחילקנו אותן בשבוע שעבר לחדשות הצילום הכלליות שיתחילו ממש תכף, ולמהדורה מיוחדת של חדשות הצילום על הפוג'י XH2S, מצלמה עם שם יחסית ארוך, על שתי העדשות החדשות של פוג'י, ה-18-120F4PZ, וה-150-600F5.6-8, אם אני זוכר נכון, ועל כל הכרזות הפיתוח ב-X-Summit שהתקיימה לפני יומיים. וזה יהיה בחלק השני, אפשר להגיע אליו דרך קישור שמופיע או כאן או כאן, תלוי עם היוטיוב שלכם בעברית או באנגלית, וזו גם הזדמנות טובה להזכיר ששווה להירשם לערוץ שלנו כדי לקבל את כל התכנים ברגע שהם עולים כל יום חמישי, ב-10 בבוקר עולות חדשות הצילום, ובהמשך השבוע עולים מגוון תכנים אחרים ומעניינים, לפחות לדעתי, אבל אני קצת משוחד. בואו נתחיל. אז נתחיל ממה שהכי קרוב, אנחנו עוברים למעוננו החדש ברחוב יצחק שדה 28, ומדובר בחנות מרשימה מאוד שתכלול את שטח התצוגה הגדול ביותר בישראל, עם מאות מוצרי תצוגה, עשרות מצלמות, עדשות, גופי תאורה, מיקרופונים, כבלים, מקליטים, מוניטורים, ובאמת מגוון עצום של כל מה שהוא צילום מקצועי. בנוסף, לראשונה בישראל, החנות תכלול אגף תוכן, אגף שלם שיוקדש להקלטה של סרטונים, גם על ידינו, על ידי, וגם על ידי יוצרות ויוצרי תוכן, שיוזמנו ליצור את התוכן שלהם אצלנו בחנות. אם אתם חושבות או חושבים על משהו כזה, מוזמנות ומוזמנים, לשלוח לנו הודעה, לכתוב כאן בתגובות, לפנות אלינו בפייסבוק או במגוון הערוצים האחרים, ובנוסף כיתה להרצאות, אירועים וכיוצא בזה, כי אנחנו ביוגנד מאמינים שהמקום שלנו הוא המקום של כל הצילום המקצועי בישראל, ורוצים לתת מענה מלא עד כמה שאפשר לכל הצרכים ואת כל הפתרונות לכל מה שקשור בצילום, ולכן החנות החדשה, אז מוזמנות ומוזמנים, יצחק שדה 28. עכשיו לגבי הפתיחה, אנחנו נעבור בשבוע הבא, החנות עדיין נותנת שירותים, אבל תהיה סגורה בימי שני, שלישי, שהם השישי והשביעי ליוני 2022. אנחנו לא ניתן שירות בימים האלה, כי נהיה פשוט במעבר הסופי. החנות תיפתח בשמיני לשישי, אם הכל ילך כמו שצריך, וכמובן שנעשה חנוכת בית גדולה ונזמין ואירוע וכל התררם בהמשך הדרך, כמובן שנפרסם בכל הערוצים שלנו. עוד פעם הזדמנות להזכיר ששווה להירשם לערוץ, לעקוב אחרינו בפייסבוק, באינסטגרם או בכל הערוצים האחרים, שווה לנסות. זהו, זה המעבר, ואנחנו נפרדים כאן מהסניף היפה שלנו מסלומון 24 עם השכונה אולי טיפה פחות נעימה מסביבו, ועוברים קצת צפונה, אבל עדיין מקום נגיש, נחמד, במפלס הרחוב, מוזמנות ומוזמנים לבקר אותנו שם. ואם כבר מעדכנים מהחנות, אז גם החמוד הזה הגיע אלינו. מדובר ב-DJI Mini 3 Pro, הרחפן הזעיר, מתחת ל-250 גרם, שהגיע אלינו בקיט עם השרת, כמו שאפשר לראות כאן. רחפן מגניב לאללה, את כל מה שיש לומר עליו אמרתי כבר בסרטון חדשות הצילום לפני שבועיים או שלושה, מוזמנות ומוזמנים לשם, אבל באמת חתיכת ציוד מאוד מעניינת שהולכת לזוז עכשיו הציד. מהעולם יש לנו לא מעט חדשות, ונתחיל עם תביעה שאני מודה שאותי תפסה קצת לא מוכן. בחברת רד, חברת מצלמות הקולנוע האמריקאית, תובעת את ניקון. התביעה דנה בהפרה שככל הנראה בוצעה, או לטענת רד, בוצעה בפורמט הרו וידאו שניקון שילבה במצלמות ה-Z9. עכשיו,
ניקון שילבה את פורמט הרום הזה תוך רישיון מחברת צד ג', חברה צד שלישי, שאני אפילו לא זוכר את שמה, מדובר בחברה קטנה שעוסקת בתחום הזה, ובכל זאת התביעה היא נגד ניקון עצמה. אני קראתי הערכות שמדברות על כך שפשוט ניקון חברה מספיק גדולה כדי לעמוד כלכלית בתביעה, ולכן כנראה תשלם את הסכומים שרד מבקשת, ולא תפשוט רגל, מה שעלול היה לקרות לחברה אחרת, ואז רד בעצם יוצאת בלי כלום. אבל ככל הנראה, לפחות ממיטב הקריאה הלא עורך דינית שלי בפרטים, לא מדובר במשהו שהולך לקפל את הניקון Z9, לאסור על השיווק שלה, או להוריד באיזשהו עדכון קושחה מוזר את יכולות הראש של המצלמה, אלא בפיצוי כספי, ואולי איתות לניקון לא להיכנס לתחום הזה עם המצלמות הבאות שלה, כדי לא להסתכן בתביעות נוספות. אני מודה שאני לא יודע, זו תביעה קצת מוזרה, אבל כן חשוב לומר שבהחלט התיאור על דרך יצירת קובץ הרואו הזה די דומה בניקון וברד, ורד בהחלט הייתה שם קודם, אז יכול להיות שלתביעה הזאת יש איזשהו קרקע. אם הנושא מעניין אתכם ואתכן, אני ממליץ בכל לשון של המלצה ללכת ולקרוא עליו אצל נשים ואנשים עם איזושהי מומחיות בתחום, בתחום המשפטי, בתחום הפטנטים וכיוצא בזה. הערכות שלי באמת שוות מעט מאוד בתחום הזה, ובכל זאת מצב שבו רד, חברה שעוסקת כמעט אך ורק בקולנוע, תובעת את ניקון, שעד לפני לא הרבה זמן עסקה כמעט אך ורק בסטילס, הוא מצב שלא חשבתי שאדווח עליו לפני שנתיים או שלוש. מעניין איך דברים קורים בשוק. Dead or Light, חברת התאורה הגרמנית המובילה, חברה מדהימה, אם יצא לכם או לכן לעבוד עם הפנסים שלה, באמת מדובר במופת של איכות בנייה, פנסים שיודעים ליפול, לקום, ליפול אל מתחת למים, לצאת משם, להתייבש ולהמשיך לעבוד. עכשיו היא מוציאה בלסט חדש וחכם. ה-DT Neo הוא בלסט קטן, נראה כמו כל בלסט אחר של החברה, של דת אלומיניום חיצונית, צלעות קירור, שני מתגי הפעלה עגולים ומסך שליטה קטנטן, וכמובן תושבת לסוללת וימאונט, אבל בפנים הוא הרבה הרבה יותר חכם. בנוסף על כל מה שבלסט עושה, דהיינו לחבר את החשמל אל הפנס ולהחליט כמה כוח יוצא, הבלסט החדש יודע לשלוט גם במגוון אספקטים נוספים. זה אומר שליטה בטמפרטורת הצבע, שליטה בעוצמה, בקפיצות של 0.1%, ועוד כל מיני. הוא בלסט חכם, ולכן הוא יודע לשלוט בעוצמה גם בכמה דרכים שונות, למשל, בעוצמה ליניארית, זאת אומרת שעולה מ-0 ל-100%, בעוצמה אקספוננציאלית שעולה בסטופים, זאת אומרת כל קפיצה מכפילה או חוצה את כמות האור שיוצאת מהפנס, וכמובן שליטה בטמפרטורת הצבע, אבל החלק הבאמת מגניב בבלסט הקטן והחכם הזה, הוא היכולת להתחבר למגוון פנסים. Dead or Light מצטטת 32 פנסים מהפנסים החדשים יותר של החברה, ולשלוט בהם, ולא רק לשלוט בהם, גם לשמר את הפריסט מהפנס הקודם אל הפנס הבא. זה אומר שאם לצורך העניין אתם באיזושהי הפקה ויש פנס קטן בחדר שמאיר בטמפרטורת צבע ובעוצמה מסוימת, ורציתם לעבור לאיזשהו פנס אחר, גדול יותר, קטן יותר, מה שלא יהיה, אפשר פשוט לנתק את הבלסט, להעביר אותו לפנס השני, וכל הפריסטים, כל מה שכוון בבלסט, יעבור לפנס השני. זה עובד די מדהים, כמובן שזה משתנה עם יכולות הפנס, אם ניקח את זה מפנס חזק מאוד ונחבר לפנס חלש, זה לא ייתן לנו יותר כוח, אבל זה בהחלט יודע לעשות כמה דברים חכמים ומגניבים. ובנאו פלוס יש לנו גם אפשרות שליטה דרך בלוטות' במכשיר, את שניהם אפשר כמובן לחבר לחיבורי DMX, לשליטה במערכות יותר מורכבות. באופן כללי, מכשיר קטן, חכם, וכמו שזה נראה, בנוי ברמה הגבוהה ביותר. אני גם סומך על Dead or Light שלא יוציאו שום מכשיר שלא בנוי בדיוק ברמה הזאת. אני אישית מעולם לא ראיתי פנס של החברה שלא בנוי מעולה, ואני מכיר פנסים כאלה שעובדים כבר מעל 20 שנה. לייקה ופנסוניק מודיעות על שיתוף פעולה נוסף בפרויקט שנקרא L2 או L בריבוע, זה כתוב קצת שונה מ-L2. שלמעשה אומר ששתי החברות ישתפו פעולה לא רק בתחום האופטיקה, גם בתחום המצלמות. עכשיו, למי שבשוק כבר כמה שנים, אין פה שום דבר חדש על פניו. לייקה ופנסוניק משתפות פעולה כבר המון זמן, למעשה מראשית המהפכה הדיגיטלית, מתחילת שנות ה-2000, כאשר לא מעט מצלמות יצאו
בתצורת פנסוניק ובתצורת לייקה, שהיא למעשה אותו דבר בעטיפה אחרת, עם איזשהו לייבל יקר יותר. אפשר למצוא לא מעט קווי דמיון בין הפנסוניק S1R ו-S1 ללייקה SL2 ו-SL2S, אותם חיישנים, מערך פוקוס דומה ועוד לא מעט, נקרא לזה, מאפיינים משותפים שבמידה מסוימת רומזים על כך שיש פה איזשהו שיתוף פעולה. ובכל זאת, לפי ההכרזה המעט מעורפלת, נראה שעכשיו שתי החברות הולכות לאיזושהי דרך חדשה שתביא לאיזשהו שיתוף פעולה מעבר לאלמאונט, מעבר לתושבת המשותפת ללייקה, פנסוניק וסיגמה שהושקע ב-2018. יהיה מעניין, אני לא יודע למה לצפות. בסרטון ששוחרר בו מופיעים שני בכירים משתי החברות ומחלקים סופרלטיבים זה לזה, אין שום דבר קונקרטי. מקווה שנדע בקרוב. ואם אנחנו כבר באלמאונט, סיגמה משיקה עדשה חדשה ומעניינת, עדשת 1628F28, ואם המספרים האלה נשמעים לכם מוכרים, זה בגלל שלטמרון יש עדשה במספרים מאוד מאוד דומים, 1728F28, ונראה שהעדשה הנוכחית של סיגמה מצטרפת ל-2870 של החברה שמיירטות שתי עדשות מאוד פופולריות של טמרון, ה-2875 וה-1728, שתיהן ב-F28. שתי עדשות של טמרון מתאימות לסוני, ושתי עדשות ה-DG-DN של סיגמה מתאימות גם לסוני וגם לפנסוניק, לייקה וסיגמה, דרך חיבור ה-L-Mount. העדשה החדשה תכלול 16 אלמנטים ב-11 קבוצות, מתוכם לא פחות מ-9 אלמנטים הם אלמנטים מיוחדים, 5 מהם FLD ו-4 אספנים, מה שאמור להביא לביצועים אופטיים מצוינים, אבל כמובן שנצטרך לחכות לסקירות כדי לראות קצת יותר טוב במה מדובר. ואת כל הזכוכית הייחודית הזאת, סיגמה מצליחה לדחוס למשקל של 450 גרם, ומאחורי פילטר מתברג בקוטר של 72 מילימטר. זה יתרון מעניין לעדשה החדשה על פני הסיגמה 1424. לאלמאונט ולמאונט של סוני, שיש לה אלמנט קדמי בולבוסי, אלמנט עגול שלא מאפשר כיסוי בפילטר, גם לצרכי הגנה על האופטיקה, וגם פשוט כדי לעבוד עם פילטרים הרבה יותר זולים ולא עם מטבוקסים גדולים או כל מיני פילטרים שטוחים וגדולים משמעותית. העדשה החדשה לא תיבנה באותה רמת גימור כמו ה-1424 או כמו ה-24728, עדשות הסדרה המקצועית יותר של סיגמה. אמנם מדובר בעדשה שעשויה מפלסטיק ברובה, אבל מדובר בפלסטיק איכותי מאוד, ה-Thermally Stable Composite של סיגמה, שקיים בכל עדשות הארט של החברה, ועד כמה שאני מכיר, עושה עבודה מצוינת. מדובר בעדשה מעניינת מאוד שתתאים למגוון רחב של שימושים, מצילום אירועים שדורש זוויות רחבות וצמצמים פתוחים, דרך צילומי מסע, טיולים, מה שנקרא טראבל פוטוגרפי, צילומי נוף, כל מה שנהנה מעדשה קומפקטית יחסית, אבל רחבת זווית, ואומנם מדובר ב-16 מילימטר ולא ב-14 כמו בעדשה הקיימת, אבל מדובר בעדשה קלה יותר עם האפשרות להרכיב עליה פילטרים קלים, קומפקטים וזולים הרבה יותר, ואני מאמין שהיא תמצא לעצמה נתח שוק לא רע בכלל. ומעדשה ורסטילית לאחת העדשות הנישתיות ביותר בשוק, חברת ונוס אופטיקס, תחת המותג למה, משיקה עדשת פרוב חדשה. מדובר בעדשה ארוכה כזאת שיכולה להיכנס לכל מיני חללים קטנים, ומדובר למעשה באותה עדשה מבחינה אופטית, עדשת 24 מילימטר בצמצם 14, צמצם סגור מאוד, כאשר המבנה האופטי שלה הוא מבנה אופטי ייחודי שפשוט מעביר את האור מהקצה ועד למצלמה עצמה וממלא חיישן פול פריים. העדשה ללא חיבורים אלקטרונים, אבל תגיע במספר מאונטים, כולל למצלמות DSLR וכולל PL, המאונט הקולנועי, והפעם בגרסה החדשה תגיע גם עם גרסת פריסקופ. זאת אומרת, במקום העדשה שמסתכלת ישר בקצה הפרו, בקצה החדק הארוך הזה, תהיה לנו עדשה שמסתכלת ב-90 מעלות הצידה, ואפשר יהיה לסובב את הפריסקופ הזה ממש כמו פריסקופ של צוללת שיכול להסתובב, וזה יספק עוד לא מעט זוויות לשימושים המיוחדים, הייחודיים והמאוד מאוד נישתיים של העדשה החדשה. כמו בדגם הקודם, גם העדשה הנוכחית עם שני הפרובים שלה, הרגיל וזה שב-90 מעלות, תגיע עם תאורת לד קטנטנה סביב העדשה, מה שיאפשר הערה גם של מקומות בהם השמש לא זורחת, מה שיכול להיות שימושי לעדשה כזאת שיכולה ממש להיכנס לתוך מקומות מאוד קטנים וחשוכים.
חשוב לזכור שמדובר בעדשה בצמצם 14 והיא דורשת תאורה יחסית חזקה. לא בטוח שהלדים הקטנים על העדשה יספיקו, למרות שכשמדובר בנושאים מאוד קרובים, יש סיכוי שדווקא כן. זו עדשה שמספקת יחס הגדלה של 1 ל-2, וזו עדשה רחבה מאוד, מה שאומר שיכולה לייצר פרספקטיבות מאוד מעניינות, בצילום מיניאטורי בעיקר, בצילום של כל מיני אובייקטים קטנים. אז עדשה מאוד מעניינת לאספקטים האלה, אבל כן צריך לקחת בחשבון כמעט לא שמישה בשום סנריו אחר, בשום תרחיש צילומי שאינו צילום מקרו מאוד ספציפי שמשתמש ביכולות של העדשה. גוגל משיקה מנוע דימויים גנרטיבי, או בשפה פשוטה, אפליקציה כזאת שפשוט אפשר לכתוב טקסט מה נרצה שיהיה בתמונה, והיא תייצר תמונה פוטוריאליסטית, לפחות ברמה יחסית, עם הטקסט שכתבנו. יש דוגמאות באמת יוצאות דופן, כמו למשל כלב קורגי חמוד בתוך בית שעשוי מסושי, שפשוט נותן תמונה של זה, של כלב קורגי בתוך בית שעשוי מסושי. קשה להאמין שזה קורה, וזה גנרטיבי לחלוטין. זאת אומרת, אין שם שום שימוש בתמונה קיימת, אלא ביצירת יש מאין של דימויים מתוך למידת מכונה. המנוע החדש נקרא Imagen, משחק מילים על image, imagine וgen כמו generative, generative, יצירת תמונה דמיונית, או איך שלא נרצה לשחק עם זה. מדובר במנוע רב עוצמה, אם כי עדיין לא פתוח לציבור, אז אי אפשר לבחון אותו באופן פתוח, אפשר רק לראות את הדימויים שגוגל בוחרת לפרסם מתוכו. מדובר בהחלט בדימויים מרשימים מאוד, לפחות בהנחה שהמנוע יצר אותם בלי שום עזרה חיצונית נוספת. אמנם במבט בוחן אפשר להבדיל בין הדימויים הגנרטיביים לדימויים שממש צולמו, בטח כאשר מדובר בדימויים שצולמו באופן מוקפד, ברזולוציה גבוהה וכיוצא בזה. הדימויים הגנרטיביים עדיין מדי פעם מחליקים, פרטים מדי פעם מטשטשים, אבל זה נראה מצוין, רמה מעל כל מה שראינו עד היום, אולי מלבד מנוע הדל-E, דלי, מנוע גנרטיבי של חברה אחרת, גם הוא עדיין לא פתוח לציבור. וזה מעלה שאלות מאוד מעניינות. קודם כל, לגבי כל העתיד של מה שנקרא stock footage, המקום שבו גרפיקאים, גרפיקאיות וכל משרדי הפרסום מחפשים תמונות לפי מילות חיפוש, מה שנמצא, כסף מסוים משולם לצלם או הצלמת, חלק הולך לחברה, לשאטרסטוק וכיוצא בזה, ויש שימוש בתמונה ברישיון מסוים. עכשיו, תוכל הגרפיקאית או גרפיקאי במשרד פשוט לכתוב בדיוק מה שכתוב בבריף, מה שירצו בדימוי, והמנוע ייצר אותו בלי שום בעיה ובלי שום זכויות יוצרים, זכויות שימוש, רישיונות וכיוצא בזה. ומדובר במשהו מטריד הרבה יותר בכל מה שקשור לדיפ פייק, לזיוף של תמונות של נשים או אנשים מפורסמים בסיטואציות מביכות, פוליטיות, צהובות, רכילותיות, ועוד מגוון אפשרויות מאוד בעייתיות. ייתכן שבגלל זה גוגל עדיין לא משחררת את העסק הזה לציבור הרחב, אבל אני מניח שזה יגיע, ואנחנו נצטרך כולנו להיות הרבה הרבה יותר זהירות וזהירים בכל מה שקשור לדימויים מצולמים שמגיעים ממקורות לא אמינים, ואפילו ממקורות אמינים, לא נעים לומר. אז עם תביעה משפטית מוזרה, בלסט חכם, עדשות רחבות ועדשות צרות מאוד בתחומי השימוש שלהם, ואולי מה שמבשר במידה מסוימת את סוף הצילום, לפחות בז'אנרים מסוימים, אלה חדשות הצילום, אתם מוזמנות ומוזמנים להצטרף אלינו לסרטון על המוצרים החדשים, אותם השיקה פוג'י ממש השבוע, וכמובן להירשם לערוץ, להתעדכן בכל מה שחדש בעולם הצילום בכל שבוע. ניפגש ביצחק שדה 28, ממש בקרוב. להתראות.